מפנים שכל הכאב שיש לנו בתוך הלב ונשלח לנו מהקדוש ברוך הוא. אנחנו רוצות להמליך את הבורא הרחמן והמיטיב והאוהב ולהפנים ולהגיד מפנים באהבת השם אותי הוא שלח לי את הקושי הזה בחיים. באהבת השם אותי הוא שלח לי את הכאב הזה בחיים. וזה לא מצנעה, זה רק מאהבה. ובכל צמתם נוצר, מתוך זה שאת מרגישה את הכאב שלך, זה המקום שאת יכולה להתחיל להרגיש את צער השכינה בעצם. הצער של הקדוש ברוך הוא בכך שהוא לא משפיע לנו שפע בהשתלשלות כסדר ונקרא, בהשתלשלות בצורה גלויה, הוא הרבה יותר גדול מאשר הצער שלנו. אז מתוך הצער הקטן שלי, שהוא גדול בשבילי מאוד, כאילו אין סופי, אבל מתוכו אפשר להרגיש קצת צער השכינה. שמה זה צער השכינה? שבעצם הצער של חוסר גילוי כבוד השם בעולם. אבל הקדוש ברוך הוא בעצם היה רוצה לגלות עלייך את הרחמים שלו בצורה גלויה בלי שום מסתר פנים. אבל הוא מנוע לעשות את זה מסיבות שונות. כמו שאמרנו, דרך הטוב להיטיב, זאת אומרת, זה שהוא לא יכול להיטיב בהטבה גלויה, זה עצמו גורם צער גדול, וזה מה שנקרא צער השכינה, שאין גילוי באופן מוחשי של אהבת השם. האהבה של הקדוש ברוך הוא במקום הזה נפטרת. אז אנחנו ממליכות את הקדוש ברוך הוא, כן, זה מהאהבה שלך, ואהבת השם אותי הבאת על החיים שלי את הכאב הזה. טוב, כל אחד תגיד את זה, זה ממש התיקון שלך אתם מרגיעים. ואהבת השם אותי, הבאת לי את הצער ולחיים, את הכאב הזה לחיים. כי ידעת שלא יכולתי להתקרב אליך, כי אם על ידי הכאב הזה, ואם לא היה לי את הכאב הזה, אני לא הייתי יכולה. אבל התכלית של הכאב הזה זה לקרב אותי. והכאב שלך הוא יותר גדול משלי בעצם. אז בואו רגע נפתח לרגע אחד להרגיש את הכאב של השם, בצער השכינה. וכמה לא כואב שלי כואב, כמה לא כואב שאני חסרה, ויכול להיות שהכאב שלנו קשור לעוד אנשים, הכאב שלו שמישהו חולם, או שלא מחובר להשם, או כל דבר אחר שקשה לנו, שכואב לנו, כמה הקדוש ברוך הוא זה כואב. אם אנחנו חודש אב זה בא בשביל שנפנים שהקדוש ברוך הוא אב, הוא אבא שלנו, הוא אב הרחמן. אז נרגיש רגע את הכאב שלו מתוך עומק הרחמים שלו, מתוך עומק הרחמים שלו כמה הוא כואב. כשהבאת, אתה ידעת שזה הדרך לקרב אותי אליך, אתה בחרת את האיסורים בדרך הכי קלה, הכי טובה. אנחנו רוצות להשלים עם זה, שככה הקדוש ברוך הוא בחר לקרוא לנו, ולא בדרך אחרת. היינו רוצים שנהיה בלי כאב הזה, בלי הדבר הזה, אבל ככה השם בחר. אנחנו רוצות להשלים, לעשות שלום עם בורא עולם. לא להילחם איתו, לא להתנגד אליו. זה הכאב שהבאת על החיים שלי, ואנחנו ממש אומרות עכשיו, ואנחנו מכוונות את זה להצלחת החיילים, וכל הרפואת כל הפצועים, בימי לשתת כל החיילים שנפלו, אנחנו רוצות לקיים עכשיו מצוות עשה שנקראת להצדיק את מעשה השם. נדון לקו זכות את הקדוש ברוך הוא. אם אנחנו יודעים שבן אדם בשר ובדם, אם הוא אדם גדול, תמיד חכם, הוא לא עושה סתם דברים, אנחנו מדינים אותו לקו זכות, בטח הוא עשה את זה, על הכוונות בדבר, הוא יודע מה הוא עושה. על החומר אנחנו מדברים על השם, להצדיק מעשה השם. אז אנחנו נגיד את זה מתוך הספר, להצדיק דינו של השם. אני, 92, אני מאמינה באמונה שלמה, שכל העובר עלינו, ברוחני ובגשמי, הכל הוא בצדק וביושר, כי אתה צדיקו של עולם. וצדיק אתה על כל הבא עלינו. ואנחנו לבדנו גרמנו מניעת השפע על ידי התרחקותנו ממך. זאת אומרת, אתה בוודאי רוצה לעשות לנו רק טוב. זה שהטוב לא יורד בצורה גלויה, זה רק בגלל שאנחנו חסמנו את זה. זה נקרא להצדיק מעשה השם. ולא סתם בגלל שהוא לא רוצה לתת, אלא בגלל שאנחנו במקום הזה חסומים לקבל. ואנחנו רוצים לפתוח את עצמנו לקבל במקום הזה. זה לא
אנחנו נעבור עוד שלב, אבל השלב הראשון זה קודם כל להצדיק מה השם, מעשה השם. זה מצווה מאוד חשובה, מאוד מתארת את הלב. וגם, אנחנו רוצות להאמין שאין שום מקרה בעולם כלל. ואנחנו מקבלות עלינו את הצער הזה, את הכאב הזה, באמונה, אפילו באהבה. יהי רצון מלפניך שיהיו אלו איסורים לכפרה עליהם. כי זה מה שמביא שומר אמונים, מצד הדין היינו צריכות להתוודות על החטא והאבון שגרם את האיסורים האלה, ואנחנו לא יודעות מה זה. לכן יהי רצון מלפניך, אבינו שבשמיים, שתמחה ובעצם תעקור את החטא ואבון והפשע שגרמו לי את האיסורים האלה. והתמתקו כל הדינים מעליי מעל כל ישראל, והתהפכו כל הצירופים לטובה, ותמשיך חסדים טובים ומגולים לנו ולכל בית ישראל עד עולם. הבכי שאנחנו צריכות לבכות בתשעה באב, זה בכי של תקווה. לא בכי של ייאוש, כמו שבחרו המרגלים בעם ישראל בתשעה באב, בכי של ייאוש. בכי של דמיון, כאילו בשנאת השם אותנו הוציא לנו ממצרים. אנחנו רוצים לתקן את הבכי הזה, ולבכות בכי של תקווה, בכי שמטהר את הלב. אני בוכה מגעגוע לאור פניך, לראות את שכינתך בתחתונים, לגילוי דמותך בתוך העולם הפיזי, אני רוצה לראות את הרחמים שלך, מתגעגעת לבית המקדש, שבו כל האהבה שלך הייתה בגילוי ולא בהסתר. וזה המקום שכל אחת יכולה באמת לתת לדמעות, לבכי שלה האישי, בתשעה באב או עכשיו. במקום הזה של הכאב, אני כל כך מתגעגעת לתחושה הפיזית שאני מוגנת, שאני מושגחת, שהכל בחיים שלי מסודר כי אתה אבא שלי. ואם לא, אם זה לא מסודר, אז יש פה איזשהו חילול של שמיים, שלא רואים את האהבה שלך כלפיי במקום הזה. ומבקשת מתוך הלב הנשבר, אפילו שלא מגיע לי, מדרך הטוב להיטיב, מאוצר מתנות חינם קונה לי. מבקשות מבורא עולם, שימשיע, שילחם, שיביא לנו את אותו דבר שהיינו רוצים לקבל, מהאוצר מתנות חינם הענקי שיש לו בשמיים, ששם אין חשבונות, ולא אם מגיע או לא מגיע, זה פשוט אהבה אדירה, כמו שאנחנו בתור אמהות אוהבות לתת, בלי שום סיבה, רק פשוט אנחנו, זה הדרך שלנו, זה דרך הטוב להיטיב. אמא אוהבת לתת את הילדים שלה. ויש לכל אמא אוצר, זה הכי אמא. אז בוודאי שגם לאבא שלנו, הרוחני, יש אוצר ענקי, אוצר מנות חינם. ואנחנו רוצות עכשיו ביחד, לכוון את הלב שלנו, לאוצר מנות חינם, האין סופי, לאוצר מנות חינם חוננו. מאוצר מתנות חינם חונני, מאוצר מתנות חינם חונני, מאוצר מתנות חינם חונני, מאוצר מתנות חינם חונני, מאוצר מתנות חינם חונני. יש גאולה חיצונית ויש גאולה פנימית. כל אחד יכולה לבקש על שתי הגאולות, גם על גאולה החיצונית וגם על גאולה הפנימית.
הגאולה החיצונית, שהדברים יסתדרו ברובד הפיזי. גאולה הפנימית, שהדברים יסתדרו ברובד העמוק, הפנימי. שהלב יהיה רגוע, שמח, מחובר, אוהב. אז מה צריך לקרות בחיים שלי, בתוכי, בסביבי, כדי שאני אחיה בתוך מצב של גאולה? וכל אחד יכולה עכשיו לבקש את זה. על הגאולה הפרטית שלה, על הגאולה הכללית. כי הגאולה הכללית היא מורכבת מהגאולות הפרטיות של כל אחד ואחת מאיתנו. אז אנחנו עושים את זה מתוך חיבור. זאת אומרת, לדוגמה, אם ניקח דוגמת הגאולה החיצונית קודם עליי, וכל אחת מוזמנת רגע לבקש, אנא השם, תגאל אותי בדבר הזה והזה, נגיד תיתן לי רפואה, או לא, עזרה בתחום הזה והזה, בתחום של הגאולה החיצונית. אוקיי? ואנחנו רוצים עובר את זה יותר עכשיו בעומק. בעצם מה חסר לי, מה אני מרגישה מבפנים כשחסר לי הדבר החיצוני הזה? כשכואב לי, כשאין לי משהו, כשהדברים לא מושלמים כמו שהייתי רוצה, מה קורה לי מבפנים? לדוגמה, אני מרגישה בודדה, אוקיי? כשאני מרגישה בודדה, אני מרוחקת, ואני רוצה גאולה במקום הזה. אז קודם כל אפשר להעלות את הכאב לשורש, זאת אומרת, כואב לי שאני מרגישה בודדה. מאוד כואב להרגיש בודדה. אני לא רוצה להמשיך להרגיש בודדה. הגאולה הפנימית היא שאני לא אמשיך להרגיש בודדה. אבל לפני כן אני רוצה גם לחבר ולקשר את המשפט הכואב מהשם, לצער השכינה. גם השם בעצם בודד. כואב לך השם שאתה לבד, שהלב שלנו לא איתך. אז זה עבודה עמוקה, אני מזמינה אתכם רגע לחפש. מה חסר לי מבפנים? למה כואב לי? הדבר החיצוני הזה גורם לי לכאב פנימי. מה הכאב הפנימי שלי? ואיך אני יכולה לקשר אותו? לקדוש ברוך הוא, להעלות אותו לשורשו, לחבר אותו לצער השכינה. מי שרוצה, נתף לנו עוד דוגמה, ושם, אני לא אתכם לשתף. Thank you.